הרבה אנשים שואלים אותי מה אני חושב על איכות הסביבה. טוב, האמת היא לא הרבה אנשים. האמת היא שאף אחד. את רוצה לשאול אותי על איכות הסביבה? את לא רוצה? את רוצה לשאול אותי מה השעה? 9:60. אתם פה, ברוכים הבאים לעוד תוכנית משובחת של הצחוקייה. אתם מוכנים לצחוק? כן! ליהנות? כן! הנה אנחנו מתחילים! גבירותיי ורבותיי, הישר מעולם האילוזיות, קבלו את המופע האל-חושי של המחשף ראול! ערב טוב. השם שלי הוא טם, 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 ראול, ואני אומן חושים. אבל לפני הכל ואחרי הכל, אני חינני. היום אני הולך להדהים אתכם. אני הולך לעשות מניפולציות על התת מודע שלכם, כי הכל בראש. אבל לפני הכל ואחרי הכל, אני חינני. אוקיי, בואו נתחיל עם משחק מחשבה קצר. אתה, בוא תבחר מספר מ-1 עד 10, תכפיל אותו ב-2, תחסיר 3, תחלק אותו בשורש קוסינוס אלפא. אל תגיד לי מה יצא, יצא לך פאי, כפיים לאדון. לא, זה לא אני, זה הוא, אני רק צינור. אני רק חינני. אוקיי, אני רוצה להזמין מתנדב או מתנדבת אמיצים במיוחד שעלו לבמה. מי רוצה לבוא? אני רוצה. מי רוצה לבוא? אני רוצה. אתה. אני רוצה. מצוין, אתה בוא לבמה. הלו, אדון, אני רוצה. מצוין, אתה בוא לבמה. כן, אני יכול? אני הרגע אמרתי לך בוא לבמה. נו, מה אכפת לך? מדוע אתה כה עיקש? מה אני? עיקש. עיקש? מה זה עיקש? הב לי לעלות אל הבמה. הב לי, בוא לבמה. הב לי. לא משנה, אני אקח מתנדב אחר. אתה לא יכול לקחת מישהו אחר. למה אני לא יכול לקחת מישהו אחר? כי הוא לא יודע את הטקסט. בוא לבמה, תנו לו מחיאות כפיים. שלום לך, בחור צעיר ואתלטי, מה שלומך? בסדר. אתה קוסם? כן. תקסים אותי. תקסים אותי. אוקיי, שים לב. קודם כל, מה שמך? חבצול. חבצול? חבצול. מה מקור השם חבצול? אבא שלי רצה שם מהתנך. אבל חבצול זה לא מהתנך. נכון, אבל הוא רצה. אוקיי, חבצול, בוא תספר לנו מה אתה עושה בחיים. אני ניזון. מה אתה? אני ניזון. מה זה ניזון? ניזון. לדוגמה כעת, אני ניזון מהגזר שלי. אני ניזון. חפץ? לא תודה. איזה גזר גדול. תודה רבה. חפצו, אנחנו עוברים לתרגיל מחשבה קצר. בוא תבחר מספר מ-1 עד 10. 5. לא, אל תגיד לי אותו. 8. לא, אל תגיד לי את המספר. 3. לא, תבחר מספר מ-1 עד 10 ואל תאמר לי מהו. המספר נבחר. עכשיו תכפיל אותו ב-2. 20. לא משנה, אנחנו מתקדמים על... מה אתה עושה? אני ניזון. לדוגמה כעת, אני ניזון מהגזר שלי. חפץ? כן, הנה, אני חפץ. אוקיי, אנחנו ממשיכים הלאה. שימו לב... אוקיי, שים לב לתרגיל ההיפנוזה המדהים ביופיו שאני בעצמי פיתחתי. וואו, אני נפעם.
מה אתה? נפעם. מה זה נפעם? נפעם, לדוגמה כעת, אני נפעם מהגזל שלי. אוקיי, אנחנו עוברים עכשיו לתרגיל ההיפנוזה, שימו לב. אתה ער, אתה רדום, אתה ער, אתה רדום, אתה ער, אתה רדום, אתה ער, אתה רדום. טמטומטם. מה זה? תאר, תרדום, תאר, תרדום, תאר, תרדום. בואו אליי, כוחות השמיים. אברה קדאברה, אקוס פוקוס, מילי מקוס, הצחוקיה. אברה קדאברה, הארי פוטר. אני מבין שאשתך היא המפרנס העיקרי בבית. ולסיום, שימו לב איך אני מתעל את כל כוחותיי האנרגטיים ונהפך להיות מישהו מפורסם. אימאלה! מישהו מפורסם. איזה פחד! מה הוא הולך לעולל המחשף הנורא הזה? הנה! מה זה? מישהו מפורסם. מי זה? האיש מקופסת השימורים של הרסק עגבניות. תודה רבה. החלום שלי זה ללכת להופעה של ביונסה בחול, לשבת במתחם VIP, בגולדן רינג, אוקיי? ואיך שהיא עוברת עם הפמליה שלה, להגיד לה, יו, ביונסה, יו, אני מת על ריאנה! בום. קלטתם? קבלו את הדר לוי! איזה כיף, תודה רבה! מה החג הכי כיף? יום הולדת, זה החג שאני הכי אוהבת, אין. נכון, בנות תמיד משקיעות בימי הולדת של חברות, תמיד. מביאות מתנות, כזה קושרות עיניים, עושות הפתעות. בנים, לא מעניין אותם כלום. לא אכפת להם. אתה בא לחבר שלך, אתה אומר לו, מה, דני, למה לא באת אתמול? היה לי יום הולדת. נכון, בחורף, נכון. והיום גם ימי הולדת עושים הכל מושקע. עושים כזה עוגה בצורה שהילד הכי אוהב, נכון? את אוהבת ברבי? עושים לך כזה עוגה בצורת ברבי. אתה אוהב לו את הספיידרמן? עוגה בצורת ספיידרמן. אמא שלי באה אומרת לי, הכנתי לך עוגה בצורה שאת הכי אוהבת. אני אומרת לה, איזה, אמרה לי, מלבן. בכלל, אמא, יש את המשפטים הכי מצחיקים בעולם, נכון? נגיד כשאתה חולה, אז אמא באה אומרת, בואי אני אעשה לך תה עם דבש ועם קורקום. אמרתי לה, איכס, לא רוצה, זה מגיל. היא אומרת לי, מה קרה לך? זה תרופת סבתא. אמרתי לה, נו, ראית איך סבתא נראית? אולי תני את זה לסבתא, שיעזור לה משהו. תמיד גם אמא נותנת את הדבר הכי גרוע שיכול להיות. מה זה מגזימנית? כל הזמן היסטרית, היא כזה, אל תיגע בזה, אתה תתחשמל! אל תאכל את זה, אתה תיחנק! אל תלך לשם, אתה תידרס! גם סתם, אתה עולה על כיסא, אתה תשבור את העצמות! ואז כזה אח שלי הקטן אומר, אני הולך רגע לאימא. אמרתי לו, אל תלך, אתה תתבאס. עושה מה שאתה רוצה. גם כשאימא רוצה שאתה תאכל, היא מוכנה להגיד לך הכל, הכל. היא אומרת לך, נו, תאכל את החביתה. נו, אתה כזה, לא בא לי, מה קרה לך? החביתה זה הכי חשוב, שיהיה לך כוח. אז כזה, אתה רואה משחק כדורגל, ארגנטינה נגד ברזיל, מסי כזה עובר את כולם, מבקיע גולים, עושה מספרת. אז כזה, באים שואלים אותו, מסי, מה זה, איך עשית? איך עשית? איך ניצחת את המשחק? והוא כזה, זה ברור, אכלתי עם קושקשת. לפעמים אתה גם מבקש משהו מאימא, סתם משהו להגיד מו, אימא, אני יכולה ללכת לקניון? ואז היא אומרת לך, קודם תעשי שיעורים, תנקי את החדר, תארגני את התיק, תטוסי לחלל, תמצאי עבודה, ואז אולי נראה. מה זה, איזה מין הבטחה הזאת? ממש מעצבן, בסוף הלכתי לקניון, כזה מצאתי חולצה מה זה יפה, לקחתי אותה, ואז המוכרת אומרת לי, זה 60 שקל. סליחה? קודם אני אלבש, אני אלך עם זה לערב כיתה, אני אראה מה יגידו החברות, ואז אולי נראה שאני שלם לך, אולי. לפעמים גם אמא נותנת תירוצים הכי מפגרים שיש. אני אומרת לה, אמא, אני יכולה לישון היום אצל חברה? לא. למה לא? למה לא? כי לא. זו סיבה זאת, כאילו. האמת, האמת, תחשבו על זה, זה אחלה סיבה. תחשבו, נגיד, אם יהיה לכם מבחן בהיסטוריה, ואז ישאלו אתכם, מדוע הגרמנים לא ניצחו במלחמת העולם השנייה? למה? כי לא. תודה רבה לכם! להוריד רגליים, להוריד רגליים, להוריד רגליים. שימו לב, הבית מהיום הופך לתזונה ללא גלוטן. זה לחם שיפון
ללא גלוטן. שירה, אמרנו שהתזונה בבית הופכת להיות ללא גלוטן. חרובים? איך? מה זה? מזל. בן, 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 אמרנו ללא גלוטן. תכיר. מה זה? זה פידה. כמו פיצה, רק ללא גלוטן. פידה. איך? וואו. תודה. וואו. מה ידיים? תעבוד. יפה, טעים. חבר הזמן. טרפת. חבר הזמן. מדהים. מה זה? אה, שכחנו לספר לך. כן, אמא, החלפנו לאמא ללא גלוטן. תאכלו, תאכלו. כל הכיפה. אין כמו סימא. קבלו את שמן שיניים! גרינגלונג! כן. שלום. אהלן, מה קורה? אהלן, אני מטרים למען עמותת הקש בדלת. זה לאנשים שאין להם פעמון בדלת. תהיה מעוניין לטרום. נראה לי שזה לאנשים חולים. אז מי מטריב לאנשים שאין להם פעמון בדלת? ציבור שלם מופקר במדינה שלנו! לא יודע, בכל מקרה תרמתי כבר חמוד, אז יאללה, בהתחלה. זה לא אתה מ... אני מכיר אותך! מה? זה ענו, אתה מארץ נהדרת! לא. אה, נכון! אתה מהצמד, המצחיקים האלה, נכון? דובדבני וקובה, זרון. מה תרצה להזמין, אדוני? או שלא, כאלה, מצחיקים אתם. לא, אנחנו צמד שיניים. צמד שיניים. פחות אהבתי את ההומור שלכם, אני אגיד לך את האמת. לא נורא, לא נורא. כאן ילדותי כזה, יש שם משהו, לא אוהב אותו כל כך. אתם מעצבנים. בסדר. כאילו יש את הנמוך שהוא סבבה, אבל אתה ספציפית מעצבן. טוב. זה עניין של טעם, יאללה. בכל מקרה, תרמתי כבר חמוד, אז יאללה, ביי. גלינגלונג! יש אנשים עם מזל בחיים, איזה פעמון איכותי. גלינגלונג, גלינגלונג! כן. תגיד לי רגע, אני בדיוק פרסם איזה סטטוס, ככה. תגיד לי מה אתה חושב עליו. אוקיי. היי חברים, אני נמצא פה בבית של הגבוה מצמד שיניים. לא, לא הנמוך המצחיק הזה, לא. הגבוה המעצבן, כן. זה עם הרגליים הארוכות, כן. זה עם החניכיים הבולטות, כן. בכל מקרה, מטריד אותי לחשוב שאדם שמרוויח כל כך הרבה כסף ויש לו פעמון, לא מוכן לתרום לחלש. אל תעלה את זה, בסדר? אני אתרום לך בבקשה, קח 10 שקלים, בסדר? יש לי רק קבלות של 100. לא צריך קבלה, הכל טוב. מס הכנסה, שלום. רציתי לעדכן אתכם שהוא לא לוקח קבל... סתם, מה אתה נלחס? מי אתה לבן? אתה מסתיר משהו? לא מסתיר כלום. יאללה, תרמתי לך, בסדר? ספר לי איזה בדיחה. לא, עזוב אותי, ילד, שחרר אותי. ספר בדיחה. רגע, חבר'ה, אני פה עם הגבוה מצמד שיניים, הולך, ספר לנו בדיחה. יאללה, כל הארץ רואה אותך. האמת, יש לי רק 3 חברים, אבל כאילו... איש אחד הולך ברחוב עם גזר באוזן. רגע, אני על סלפי. טוב, יאללה. צלם, צלם, זהו. איש אחד הולך ברחוב עם גזר באוזן, אז חבר שלו בא, אומר לו, גבר, יש לך גזר באוזן? אז הוא אומר לו, מה, אני לא שומע, יש לי גזר באוזן. לא מצחיק. טוב, יאללה, ביי. לינגלונג! חיכיתי שתתיישב. כאילו, אני לא רואה אותך כי יש פה דלת. זה פעם ממש נוחה. לינגלונג! מה? תעשה לי איזה קטע מההופעה שלך. אין לי, שותף שלי לא פה, אני צריך אותו, אני לא יכול לעשות את זה. תעשה איזה קטע כזה, משהו, תעשה את שניכם, נו. טוב, אני אומר... אני גבירמה. ואז דרור אומר... אני בולגרי. איזה מצחיק שותף שלך! וואי, הוא כאן. וביחד אנחנו...
גבינה בולגרית. בולגרי וגבינה. 1-0 למה. בסדר? זאת הבדיחה? זאת הבדיחה? כן, טוב. מה, אתה מספר אותה מול קהל? תקשיב, אתה ממש... מה, עשיתם את זה בטלוויזיה? כן, בזה... אני לא מאמין לך. תקשיב, אתה ממש חוצפן, ואתה מציק לי, ואני מבקש ממך לא לדפוק בדלת הזאת ולא לצלצל בפעמון, בסדר? אני יודע איפה אתם גרים, אני אלך עכשיו לאמא שלך ואני אגיד לה. אתם גרים בויצמן 51, נכון? לא, אנחנו גרים בהרצל 39. היי, לא ידעת את זה לפני שאמרתי את זה! אל תציק. וואי. לינגלונג. לינגלונג, לינגלונג, לינגלונג. מה? מה? מה אתה רוצה? החלטתי להחזיר לך קצת מהכסף שנתת לי. לא, לא צריך, תשמור את זה. תיקח, תיקח. לא, זה בסדר, נו. תיקח, נו, בסדר, קח. תשלם למישהו ש... שיכתוב לך בדיחות יותר מצחיקות, יא אפס! גלינגלונג, גלינגלונג! תודה רבה. זה השכר שלך, דרור. תודה רבה לך, ליאור. תודה רבה. הם יפים, הם מוצלחים. ומחכים לדבר אחד, התכוננו לפרק סיום העונה של ההסעה. מחר נגלה מי זה מוטי. אני מוטי. מחר, פרק סיום חגיגי עם כל הכוכבים, היפה, החברה של היפה, החנון והחתיך. מחר, ההסעה. אז עוד תוכנית של הצחוקייה הגיעה לסיום! אז חבר'ה, אל תהיו עצובים, באמת, אתם יכולים כבר מעכשיו לראות אותנו ב-VOD. הבנתי, בסדר, חבר'ה, עליי, עליי, בסדר, הבנתי. חבר'ה, תקשיבו, תלכו, אוקיי? תנוחו קצת, שתו כוס מים, תתגעגעו אלינו. ואז תלחסו פליי, סבבה? הייתה באמת תוכנית טובה. כן, היה מעולה, היינו סבבה. אני אישית נתתי את הנשמה בתוכנית הזאת. אגב, מתי מחזירים לי את הנשמה? כי אני לא הולך הביתה עד שלא מחזירים לי את הנשמה, כן? כן, כן, אל תוותר להם. אני לא אוותר להם.